הוכחה. כי אם יושב, פירושו היה, אני חושב שאני יושב, אז לכאורה איך יש הבדל בין יושב לחושב שאני יושב? אני אתן לך דוגמה נמיד. אתה מבין מה אני אומר? לכאורה, יש לנו הוכחה חד משמעית. אתה שואל... שזה לא שני דברים? יש לנו הוכחה שזה שני דברים שונים. כי אם זה אותו דבר, אז מאיפה נוצרה לך חלוקה במוח בין אני חושב שאני יושב לבין אני יושב? איפה החלוקה? איך לא רואים את זה, את החלוקה? תראה, אתה עכשיו יושב? כן. אוקיי. תחשוב שאתה יושב פה רגע. אתה יכול לחשוב שאתה יושב פה רגע? כן. אבל אתה חושב על זה שאתה יושב פה? תחשוב שאתה יושב. כן, כן, אני חושב. אתה יושב פה? לא. אני אמרתי שתחשוב שאתה יושב פה. אז מה אתה אומר לי? לא, אמרת שאני אחשוב שאני יושב פה, לא שאני יושב פה, נכון? כן. יש הבדל בין לחשוב לבין לשבת, נכון? יש הבדל. נכון. אם אין הבדל, אם לשבת פירושו לחשוב שאתה יושב, אז איך זה שנוצר הבדל בין לחשוב שאתה יושב לבין לשבת? נגיד יודע שהוא יושב. כן, אדע. תראה, יש פה שאלה, בוא נסבך את זה עוד קצת. אם אתה... השאלה היא, מה המשמעות על השבת בלי לדעת שאתה יושב? אם אתה נגיד יושב, האם אתה באמת יושב, האם זה משנה מה באמת קורה? או שזה משנה מה אתה חושב שקורה? האם משהו קורה מלבד מה שאתה חושב שקורה? האם יש משמעות למה שקורה בלי שאתה חושב על זה? אם נגיד אתה מאוד עשיר ואתה לא יודע על זה, זה עוזר לך במשהו? אם אתה בריא ואתה חושב שאתה חולה, זה עוזר במשהו? אם אתה חולה ואתה חושב שאתה בריא, זה עוזר במשהו? כאילו, זה משנה? זה משנה מה אתה חושב שקורה, זה משנה מה קורה. אז מה ההבדל? אז זאת אומרת שאם אתה יושב, אם נגיד אתה יושב ואתה לא יודע שאתה יושב, נגיד שבן אדם, נגיד, תוך כדי שינה, נגיד, העבירו אותו למצב של ישיבה. עכשיו, נניח שאם הוא יאמר לו, טוב, בוא תשען בישיבה, הוא היה אומר, אני לא מוכן. אבל נגיד שתוך כדי שינה הוא כל כך עייף, הושיבו אותו והוא ממשיך להירדם בישיבה. עכשיו, הוא לא יודע שהוא יושב. אבל הוא יושב. זה מפריע, זה לא מפריע. אז הוא מבחינתו יושב או ישן? עכשיו, ישן בשכיבה בכלל. כן, מה זה? טוב, בוא נלך לאמת. אוקיי? זה לא פוטנציאל, בוא נלך לאמת. מה אתה רצית להגיד? להבדיל חושב, אני יודע שהוא יושב. להבדיל חושב, בן יודע ש... מה ההבדל בין לדעת של לבין לחשוב ש? מה ההבדל ביניהם בעיניך? לא, הוא יכול לחשוב שהוא יושב שם, אבל הוא יכול לדעת שהוא יושב כאן. זה שני דברים שונים. ואיך אתה יודע? הוא לא יכול לדעת שהוא יושב שם. כלומר, אם הוא יושב כאן. אולי אתה יושב כאן ואתה רק חושב, אולי אתה יושב שם ואתה רק חושב שאתה יושב כאן. לא, אני רק אומר, מבחינת החוויה, היודע הוא יותר קרוב לאמת. יותר קרוב... אבל מה זה יודע? מה זה איך אתה יודע? מה זה ידיעה? תחשוב שעכשיו הוא מתחיל את השאלה מההתחלה. האם כשאני יושב, זה אומר שאני יודע שאני יושב או שאני יושב? נכון. אתה בסך הכל הוספת עוד רובריקה, אמרת יש, יושב, יש יודע שאתה יושב, יש חושב שאתה יושב, יש מדמה שאתה יושב, יש מתכן לשבת, בסדר? והכי חזק זה יודע שאתה יושב. אז הוא ישאל, אוקיי, כשאני יושב, האם אני באמת יושב או שאני רק יודע שאני יושב? אז אתה תגיד לו, תראה, אתה יודע כשאתה יושב, רק כשאתה באמת יושב, כי אחרת אתה רק חושב שאתה יושב. אז הוא יגיד לך, אבל איך אני יודע שאני יושב? על בסיס מה אתה יודע שאתה יושב? אבל זה לא משנה על בסיס מה, השאלה אם הוא יודע או בחוויה של יודע. אפילו אם זה לא נכון, אם הוא יודע שזה ככה... אז אם זה חוויה, אז אין שום משמעות למה קורה באמת. בדיוק. בדיוק. הוא יודע שהוא יושב, וזאת לא האמת, זה לא משנה, כי הוא מכיר אותו יודע שהוא יושב. זאת אומרת שבסוף משנה מה אתה יודע. נכון. גם אם זה לא באמת, שנייה, גם אם זה לא באמת קורה. נכון. אוקיי, אז איך אתה מבדיל בין אני יודע לבין אני רק, לבין זה באמת קורה? אתה לא. רגע, ואיך אתה יודע שמה שאתה יודע זה נכון? אתה לא יודע. אז איך, למה בכל זאת אתה מתייחס לכן נכון? כי אתה חושב שזה נכון. נכון. אתה מרגיש שזה נכון. אז בסוף אני יודע שאני יושב, זה כאילו אני חושב שמה שאני מרגיש שזה באמת ככה. נכון. אז מה זה שונה מה אני חושב שאני יושב?
כאילו חושב זה יותר חלש, חושב אפשר להטיל ספק, אולי אני, מה שאני חושב... אם אתה יודע, מי הוא, מה שאני יודע זה לא נכון. אז זה אומר שאתה לא יודע, ידיעה זה כביכול... אבל איך אתה יכול לדעת? טכנית אפשר לדעת? יש דבר, אם... או שאין דבר כזה לדעת בכלל. ואם יש דבר כזה, אז כשאתה... או שאין דבר כזה לשבת. טוב, בוא נלך על האמת. עזוב, בוא נגיד את האמת, בזה נצא מהלופ, נעשה סדר בעניין. הבחינה אובייקטיבית, כשאתה צריך להמר, אם יש הבדל בין משהו למשהו, תאמר שבמהות אין הבדל שבצורה יש הבדל. לא משנה באיזה נושא, לא משנה באיזה עניין, ותאמר שגם אין הבדל במהות לצורה, ומצד שני גם אין הבדל בין זה ליש הבדל, וכו' וכו' וכו'. בסדר? עכשיו תקשיב, בגדול זה עובד ככה. כל מה שאתה יודע, כל מה שבסופו של דבר משנה לך, לא משנה מה קורה, משנה מה משנה לך. שים לב, כל מה שבסופו של דבר משנה לך, זה מה שאתה יודע עליו. כאילו אם אתה לא יודע על משהו, אז הוא לא קיים מבחינתך. יכול להיות שאחר כך אתה תדע עליו, אבל עד שלא תדע עליו, הוא לא רלוונטי מבחינתך. נגיד שבאריה לטרוף אותך, ואתה לא יודע. האם זה משנה שאריה בא לטרוף אותך אם אתה לא יודע על זה? תשובה. עכשיו יגידו, כן, זה משנה, כי הוא בא לטרוף אותך ואתה לא יודע. אבל מה האמת? שעד שאתה לא יודע, זה לא משנה. כשאתה תדע, אז אתה תגיד חבל שלא ידעתי קודם. אבל עד ש... אבל אם אתה לא יודע, אתה לא יודע. זה לא רלוונטי. מבחינתך זה לא קיים המציאות. אם אתה לא יודע, זה לא קיים. יש דברים שאתה יודע אותם כאפשרות. אתה יודע שיש אפשרות שעבר יהיה. בין כך ובין כך, נגיד שהרי טורף אותך. האם זה משנה, האם באמת הרי טרף אותך, או האם חשבת שהרי טרף אותך? עכשיו, לדוגמה, כשאתה חולם חלום בלילה, יש לך התרחשויות שלמות שקורות. האם התרחשויות האלה קורות? האם הן באמת קורות התרחשויות האלה, או שאתה רק חושב שהן קורות? אז אם אתה שם, אתה אומר, הן קורות. אם אתה פה, אתה אומר, חשבתי שהן קורות. עכשיו, אם היית בתוך החלום, אמרו לך, וזה קורה לך. אתה רק חושב שזה קורה, ומה זה חושב? אני יודע, הנה זה קורה, מה יודע? לא, זה קורה, קורה. עכשיו, גם פה, אתה אומר, קורה, קורה, אבל מי אומר זה קורה? מה ההבדל בסופו של דבר בין שאתה רואה עכשיו קיר, לבין שבחלום אתה חולם על קיר? מה ההבדל? מבחינה אובייקטיבית, כאילו אם אתה תסתכל על זה בעין אמיתית, אין הבדל. בחלום ובמציאות, אתה חווה את אותו דבר, אותו החווה, אתה לא יודע להבדיל בין חלום למציאות. כרגע, אתה מבדיל בין חלום למציאות, אבל בחלום, אם מספרים לך על המציאות הזאת, זה גם חלום. כאילו זה דמיון, זה שלה, זה לא קיים. אוקיי? עכשיו תסתכל. בסופו של דבר, מה שמשנה לך, זה מה שאתה חושב, מה שאתה חושב עליו, מה שאתה יודע עליו. אלא מה? אלא מה? שיש בתוכך דרגות של אמונה. ואם אתה מאמין מאוד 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 שזה קורה, אז מה שקורה, שאתה משמיט את המילה מאמין, ואתה אומר זה קורה. ואם אתה מאמין, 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 מאמין שזה קורה, ואתה, יש לך ספק קטן, אז אתה אומר, טוב, אני יודע שזה קורה. ואם יש לך ספק יותר גדול, אתה אומר, אני חושב שזה קורה. אם יש לך ספק יותר גדול, אתה אומר, אני מדמיין שזה קורה. אם יש לך ספק עוד יותר גדול, אתה אומר, אני מפחד שזה יקרה. סתם, זה במטאפורה, לא דווקא שזה הסדר, אבל הרעיון הוא שמצד האמת, הכל אתה חושב. וזה גם לא משנה, ואין לך שום דרך לדעת מה באמת קורה. אתה לא יכול לדעת מה באמת קורה. אין לך שום דרך לדעת מה באמת קורה. אתה יכול לחשוב שאתה חושב את זה. אתה יכול לדעת אם זה באמת ככה, ואיפה אתה יודע אם זה באמת ככה. אתה מבין? אלא מה? שזה גם לא כל כך משנה מה באמת, משנה מה אתה חושב. אם נגיד, אתה רואה מולך רכב, תזוז מהרכב, נוסע לקראתך. אתה זז מהרכב לא בגלל שהוא נוסע, לא בגלל שרכב נוסע לקראתך, אתה זז מהרכב בגלל שאתה חושב שהרכב נוסע לקראתך, בגלל שאתה חושב שלא טוב שהוא יפגע בך, בגלל שאתה חושב שאתה יכול לזוז, בגלל שאתה חושב שכדאי שתזוז, ואז אתה זז. ומצד האמת, יכול להיות שאתה גם לא בוחר לזוז, אתה רק זז, ואז אתה חושב שאתה גרמת לעצמך לזוז. אבל בסופו של דבר, הכל זה חושב. הכל זה סובייקטיבי. שים לב, כשאני אומר הכל זה חושב, זה בעצם להגיד הכל זה סובייקטיבי, זה בעצם להגיד שום דבר לא אובייקטיבי, זה בעצם להגיד שום דבר לא מחויב. זה אותו שכל, אוקיי? מה באמת קורה? כלום. מה באמת קורה? לא יודע. איך אתה יכול לדעת מה באמת קורה? איך אתה בכלל יכול לדעת שמשהו יכול לקרות? נגיד שמה מולך הרכב, אתה אומר, אוקיי, אני חושב שהוא בא, אבל לא באמת, הוא בא או לא בא? עכשיו, מה השכל שלך חושב? תראה, אני חושב שהרכב בא מולי, אבל
מצד האמת, או שהוא במולי או שהוא לא במולי. למה? כי יש הבדל בין שניהם. אבל מה האמת? שמצד האמת אתה גם לא באמת יודע שבאמת או שהוא בא או שהוא לא בא. כי יכול להיות שבאמת אין הבדל בין בא ללא בא. אתם הבנתם את זה? מה אתה הבנת? מה, את כל השלבים? לא, לא, את האחרון. שיש לו הנחות יסוד שמנויות על הנחות יסוד אחרות, והוא לא בטוח בשום הנחת יסוד, כאילו... לא, מה היה האחרון שדיברתי? על ההבדל? כן, על הקטע שגם אם אתה בטוח, היית אומר, אני רואה שהרכב בא מולי, אז זה מה שאני חושב. כן. מה באמת קורה? מה אתה לכאורה יודע? שלא בטוח. ומה באמת קורה אז? כלום. לא, אבל למה כלום? לכאורה, למה כלום? כי לכאורה אנחנו יודעים שבאמת או שברכב או שלא ברכב. כן. אז למה זה לא נכון? אני אתן לך דוגמה. כן, למה זה... כי הוא כן מבדיל, אבל בין ברכב ללא ברכב. הוא כן חושב שזה חייב להיות אחד מהשניים. וזה מוסס להנחת יסוד שיש הבדל ביניהם. אז מה באמת קורה? לא יודע. נכון? לא יודע. תבין עוד פעם, דוגמה, דוגמה, נגיד, מה יש, האם מאחורי הקיר יש מפלצת? לא יודעת. את חושבת שיש מפלצת? לא. מה באמת, יש או אין? לא יודעת, או שיש או שאין. אבל מצד האמת, גם נגיד או שיש או שאין, גם זה לא בטוח נכון. אתה חושב שמצד האמת או שיש או שאין. אבל מי יחליט שזה כך? אולי מצד האמת אין הבדל בין יש להן. אז הבן אדם יגיד, רגע, אז אם מצד האמת אין הבדל בין יש להן, אז איך אני חושב שיש או שאין? אז יהיה יותר מדויק לומר, אתה חושב שאתה חושב שהרכב בא מולך. יכול להיות שמצד האמת גם אין הבדל בין אתה חושב ואתה לא חושב. ככל שאתה הולך יותר על האמת, ככה אתה פחות יודע מה באמת קורה שם. כי האמת זה בעצם להגיד משהו בלי הנחת יסוד, אבל בלי הנחת יסוד אי אפשר לדעת כלום. וגם זה הנחת יסוד, שמבדילה בין אמת לשקר וכו' וכו'. מה הסיבה שהבן אדם כאילו מעגל פינות? איזה בן אדם? מי מעגל פינות? נגיד ש... מה? לא, אני רוצה לדבר באופן כללי. מי זה אופן כללי? לא יודע, אין אופן כללי. כולנו רובוטים, הבן אדם היחיד פה זה אתה, וגם זה לא בטוח. טוב, מה השאלה שלך? אתה לא מעגל פינות? אתה לא יכול לשאול את השאלה באופן פרטי, רק אופן כללי? אני כן, אני מנסה לחשוב. אתה מבין מה נקרא מעגל פינות? לא, תמתין. קודם כל, אתה הבנת. כן. רגע, אבל אני רוצה לחזור לזה, אחת השאלה. רגע, אז בעצם שאני יושב, אז בסוף, אם אני מבין נכון, הכוונה היא שאני חושב שאני יושב? רק בגלל שאני כל כך... ההבדל בין אני יושב, ההבדל בין אני יושב, לבין אני חושב שאני יושב, לבין אני יודע שאני יושב, לבין אני זוכר שאני יושב, לבין אני מבין שאני יושב, לבין נראה לי שאני יושב, לבין אני יושב ואני לא בטוח ש... זה הכל בעוצמה. אם אתה מאוד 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 מאמין בזה, קוראים לזה אני יושב. אם אתה פחות מאמין לזה, קוראים לזה אני יודע שאני יושב. אם אתה פחות מאמין לזה, קוראים אני חושב ש... אם אתה פחות מאמין, אני מאמין ש... מצד האמת זה הכל סובייקטיבי. אתה לכולם יכול להגיד אני מאמין ש, לכולם אתה יכול להגיד אני חושב ש, לכולם אתה יכול להגיד אני יודע ש. אתה יכול להגיד אני יודע בעוצמה 8, אני יודע בעוצמה 6, אני יודע בעוצמה 2. הכל זה סובייקטיבי, אתה לא יכול להגיד אני באמת יושב. מה באמת? מי מבין באמת? אתה יודע, זה באמת? אתה באמת לא יודע כלום בכלל. יכול להיות שבאמת אתה יושב, אבל אתה לא באמת יכול לדעת את זה. כי מאיפה אתה יודע מה קורה באמת? אתה האמת, מה אתה יודע מה קורה באמת? מה זה לדעת באמת? מה זה באמת? יכול להיות בטוח במשהו? אז ההפרדה שאני עושה זה ברמות המחויבים שלי ביחס לכל מיני מחשבות? אותם? אז ההפרדה שאני עושה בין הגדרת הישיבה כישיבה לעומת מחשבת ישיבה? רק לפי העוצמה של מה שאתה מאמין. מאמין. לדוגמה, מה ההבדל בין נגיד חמשת החושים לבין זיכרון. מה יותר חזק? אם אתה זוכר שהיית איפשהו, או אם אתה נמצא במקום כלשהו, מה ההבדל? אתה יודע אם אני נמצא. כי אם אני נמצא זה בחמשת החושים, אני רואה קיר, אני לא זוכר שראיתי, אני רואה. אבל מה האמת? האם באמת יש הבדל בין החושים לבין הזיכרון? לא, זה רק עוצמה.
יש מחשבה שהיא מאוד חזקה קוראים לחושים, יש מחשבה פחות חלשה קוראים לזיכרון. אבל מצד האמת, גם החושים זה רק מחשבה. אתה וכי אתה יודע באמת שהחושים הם יותר אובייקטיביים מהזיכרון, מאיפה אתה יודע את זה? אז אתה אומר, לא, אבל הזיכרון אולי מתא אותי, החושים לא מתאים אותי, מאיפה אתה יודע שהם לא מתאים אותך? איך אתה יודע שהם לא מתאים אותך? אתה אומר, כי עד היום לא ראיתי שהם מתאו אותי. איך לא ראית? אולי הם כל כך מתאים אותך שלא ראית שהם מתאים אותך. אולי מה שהחושים אומרים, זה מה שקורה תמיד הפוך. אתה יש מה מחויב מצד השכל? לדוגמה שלא יכול להיות דבר מפוכו. אז אתה אומר, אין, זה לא יכול להיות, זה לא קשור לחושים, לא קשור לזיכרון, זה לא יכול להיות, זה מחויב. יש מה מחויב מצד החושים? החושים אומרים, אני רואה, אני נוגע. נגיד שאתה נוגע, מה יותר חזק? לראות מולך קיר או לגעת בקיר, מה יותר חזק? לגעת. מי החליט שזה יותר חזק? כי זה אני נוגע, וזה אני רואה, אז מה אם זה אתה נוגע וזה אתה רואה? פשוט, אתה מבין? עכשיו, אז אתה אומר, זה יותר חזק מזה. עכשיו, מה יותר חזק? לראות קיר או להסתכל על הקיר, להסתובב, להגיד, יש פה קיר. איך אתה יודע שיש פה קיר? אתה יודע? אתה רואה אותו? נגיד, אתה דרך המראה, אתה רואה את הקיר, אז זה כבר לא כמו לראות את הקיר השירות, אבל מי החליט שזה לא כמו לראות את הקיר? מי החליט? זה המוח מחליט. האם באמת, מבחינה אובייקטיבית, יש הבדל בין לראות את הקיר לבין זה? אני אחזור איתך עוד פעם לחלום. נגיד שבחלום, אתה נמצא עכשיו בתוך חלום, ובחלום אתה רואה מולך קיר, אוקיי? ואחר כך מישהו בא ודוחף אותך על הקיר. האם אחרי שהוא דחף אותך על הקיר, היה שם יותר קיר מאשר כשראית את הקיר? לא. הקיר לא היה שם לא כשחשבת עליו, ולא כשדחפו אותך עליו. אבל בחלום זה נראה לך הבדל, אתה אומר מה זאת אומרת, אבל בחלום, אבל כאילו כשאתה בתוך החלום, אתה חווה שהנה אני רואה קיר, הנה אני נוגע בקיר. אבל מבחינה אובייקטיבית, לא היה שם קיר לא, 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 לא כשחשבת שיהיה קיר, לא כשראית את הקיר ולא כשהיה קיר. הקיר לא היה שם בשום שלב, למרות שאתה בטוח, למרות שאתה בטוח שעלית ברמת הוודאות, זה בלוף, לא היה שום וודאות.